ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה מוטי, ברשותך, ברשות האישה, הבת, החתן, האהוב, אחרי ככה הרבה כמה דקות ארוכות שישבנו פה ודיברנו על כל מיני נושאים, אז אני חושב שדווקא השיעור שאשתך ככה החליטה שנעשה אותו, הוא באמת אולי השיעור הכי מתאים, באמת הכי מתאים. לפני שהתחלנו את השיעור, אז דיברנו פה במשך איזה כמה עשרות דקות על כל העניין של כפיות טובה ועל כל העניין של אנשים שתומכים בהם והם לא ראויים, אנשים שאוהבים אותם ואין מה לאהוב בהם, אנשים שמתאים עם הקריזמה שלהם. דיברנו פה על דברים שאני אומר לך, מתוך איזה 40 דקות שישבתי כאן בכיף המרפסת הזו, אפשר לעשות פה לפחות, לא שיעור אחד, אלא ארבעה שיעורים נושאים שונים על מה שדיברנו. אבל אני רוצה להקריא לך פסוק אחד מתוך הנביא ישעיהו, נון א' י' א'. בוא תקשיב מוטי לשיעור הזה, ודאי לי שתאהב אותו, ודאי לי שגם הקהל בבית יתחבר. אם יהיו שאלות, אני אתן באהבה לשאול לכל אחד ואחד שרוצה לשאול שאלות. כותב הנביא, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגון, נסו יגון ואנחה. אין אחד פה שיושבת, יושב, ולא רוצה בסוף לשבת בששון ושמחה. אף אחד לא רוצה פה יגון ואנחה. אף אחד מאיתנו לא חולם על להיות עצוב, על להיות מדוכא, על להיות מדוכדך, על להיות ברמה. אף אחד פה מאיתנו לא רוצה נפש חולה. אף אחד מאיתנו פה לא רוצה לקום בבוקר ובא לו לחזור לישון כי לא בא לו לחיות. אף אחד לא רוצה פה לצאת עכשיו החוצה, לעמוד מול הים ולבקש אבא די, אני לא יכול יותר. אף אחד לא רוצה פה לקום לבשורה רעה. אף אחד פה לא רוצה להיות עצוב בשפה הפשוטה. אף אחד פה לא רוצה עצבות. כולם פה רוצים, כל מי שיושב כאן וצופה בבית רוצה ששון ושמחה. כל אחד פה רוצה להיות בשמחה. אומר הנביא ישעיהו, יש לזה תנאי. אומר, ובדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם ששון ושמחה. ישיגו נסו יגון ואנחה. יש תנאי ללהיות אדם שמח. זה לשמח אחרים. יש תנאי בלהיות אדם שלב. לתת שלווה לאחרים. יש תנאי בלגדול, להגדיל אחרים. אומר הנביא ישעיהו, אתה רוצה להיות עם שמחת עולם שעל ראשך יהיה ששון ושמחה? באו ציון ברינה. אתה תמיד תתפלל, תמיד תרצה, תמיד תבכה שגם לאחרים יהיה טוב, לא פחות ממה שלך. וגם אם לך לא טוב, תמיד תתפלל שלאחרים בכל זאת יהיה טוב בחיים. אומר הנביא, התנאי שנהיה שמחים בארצנו, זה לא מי יהיה ראש הממשלה שלנו. התנאי שנהיה שמחים במדינה שלנו, התנאי שנהיה שמחים בארץ שלנו, מוטי, התנאי שנשב פה בססון ושמחה, ולא ביגון והנחה, התנאי, מוטי, זה לא מי יהיה ראש הממשלה או חבר הכנסת הממזר. אתה יודע מה התנאי? התנאי זה האם נתחיל לשמוח בשמחה אחד של השני. האם נתחיל לשמח אחד את השני. האם נתחיל לפרגן אחד לשני. האם נהיה עם הכרת הטוב אחד לשני. האם נפסיק להיות כפויי טובה אחד לשני. האם סוף סוף נתאחד להיות מאוחדים ולא מופרדים. האם סוף סוף נהיה ביחד ולא לחוד? האם סוף סוף נפרגן או נפרק בשביל לעלות? נדרוס כדי לנסוע, נדרוך כדי להתעלות. לא משנה מוטי מי יהיה פה ראש ממשלה, תזכור. אנחנו נעבור פיגועים ומלחמות וצרות ומשבר כלכלי. עברנו את זה גם לפני אלה ונעבור את זה גם אחריו. בין יחזור קודמיו, בין יהיו חדשים, בין יהיו אחרים. תמיד מכל שנה לשנה נהיה פה יותר קשה. נהיה פה הרבה יותר מגיל, נהיה פה הרבה יותר מסריח, נהיה פה הרבה יותר תת מוסר, נהיה פה הרבה יותר תת אנוש,
לא כי ראש הממשלה קוראים לו א', ב', ג', ד', ב', י', ב', י'. לא. בכל תקופה של כל ראש ממשלה, אתה תמצא שהיו בעיות. יצחק רבין בחרו בו, נתן נשק לערבים. וואי, למה בחרנו ברבין? אריאל שרון ימני היה, בחרו בו. הוא נתן את האדמות לערבים, משם היום עלינו יורים. וואי, למה בחרנו באריק? ובתקופת ביבי לא היו פיגועים, היו פיגועים. ובתקופת ביבי לא היו סגרים, היו סגרים. ובתקופת חברי כנסת כאלה או כאלה מפלגות, לא היו מצדים, היו מצדים. ובתקופת בנט, הוא לא נתן לערבים 53 מיליארד, למה בחרנו בנט? ובתקופת לפיד, לא נתנו את זה ועשינו את זה, עשינו. התנאי לנחת, ססון ושמחה, התנאי שיהיה פה שמחה במדינה ובארץ הזו, זה מוטי, לא מי יהיה ראש ממשלה. זה שאנחנו נתחיל לפרגן אחד לשני, להעלות אחד את השני, להיות עם הכרת הטוב אחד לשני. תכניסו לכם לראש. בסופו של דבר, אתה יודע מה משנה, מה יהיה התוצאה הסופית הטובה, איך מגיעים לתוצאה הסופית טובה, לא מי יהיה ראש ממשלה או חבר כנסת. כי תמיד שהיו ראשי ממשלה, מכאן או משם, שמאל וימין, חבר כנסת חילונים או חרדים או דתיים, בסופו של דבר תמיד היו צרות, ותמיד היו אסונות, ותמיד היו, למה? כי יש סנאות, כי אין פרגונים, כי יש דורכים אחד על השני, בשביל להיות טיפה יותר ממישהו בחיים. ואם זה ימשיך ככה, מוטי, חיים שלי לא משנה מי ראש ממשלה. לא יהיה טוב עד שלא נעשה אחד לשני טוב. את זה לא אני כותב, רונן שאולוב. את זה כותב הנביא ישעיהו. אתה רוצה שמחת עולם על ראשם? אתה רוצה שעל הראש שלך סוף סוף יהיה תשרי הנחת ויהיה השמחה? הכל תלוי אם נעשה שמח אחד לשני. זו תקופה שאנשים שונאים אחד את השני, שונאים זה לזה, מורדים זה בזה, תוקפים זה את זה, מלכלכים זה על זה, שוברים זה את זה. ולצערי זה קורה, לצערי אני אומר את זה, לצערי זה קורה במשפחות, אצל החברים, בין אחים, בין ה... לצערי זה קורה היום כמעט בכל מקום ומקום. אנשים פשוט לא מסוגלים לפרגן אחד לשני. ועל זה אומר הנביא ישעיהו. על זה אומר, מתי תהיה שמחה על ראשם? מתי תהיה שמחת עולם? מתי נשב בביתך, בשקט ובטח? מתי יהיה ססון ושמחה? שנתמוך אחד בשני. שנעריץ אחד את השני. שנפרגן אחד לשני. כדי שנראה את אחד מאיתנו גודל, אז נגיד, איזה כיף שהוא גדל. הוא בנה בית? איזה כיף שהוא בנה. הוא קנה משהו מפואר? איך מגיע לו שהוא קנה? אתם יודעים, אחד התנאים, שיהיה לך ברכה בתוך הבית, וזה שיעור שלי, היה אתמול בגדרה, אצל עמית ויטו המתוק והאהוב שלי. אמרתי לו, עמית, אתה יודע מה התנאי שבבית הזה תהיה ברכה? שיכנסו לפה אנשים מבורכים. שיראו שמה שמגיע לך מבורך, ואתה ראוי, ואתה זכאי, ויש אלוקים בזה שטוב לך, כי מגיע לך טוב. אבל אם תכניס מישהו הביתה לך עם עין צרה, שהוא ישאל מאיפה הוא השיג, למה יש לו, מאיפה, גנב, כנראה הקץ, עשה קומבינה, אל תכניס אנשים כאלה רעים אליך הביתה, כי הם אלה שיפרקו לך לצערי את הבית שלך. על זה אומר הנביא ישעיה, בכל דבר ודבר שרוצה האדם להגיע לטובו ולשמחתו, ולעיקרו בעולם שעליו יהיה נאמר שמחת עולם על ראשם, ססון ושמחה. אתה רוצה להגיע למצב שאתה סס ושמח? אתה שמח אחרים. אני אגיד לכם משהו. כשאישה רוצה לצאת לאיזה מקום לקניות, יש כאלה גברים, הוא ייתן לה, הוא יעשה בשבילה, אבל זה שיצא, הוא יוציא לה מהעיניים שלה. הוא ימצא איזה משהו להרוס לה את היציאה ואת הקנייה. למה? אשתך, באמת, היא אישה טובה. לא, באמת, נכון, תגיד לי, כמה כבר נשים טובות יש. נכון, אתה צודק. גם גברים טובים אין הרבה, כן? אבל נכון, אבל יש לך אישה טובה. יש לך אישה טובה. באמת עושה למענך. מבשלת, סדרת, מנקה, מחבסת, אוהבת, תומכת, מפרגנת לך. למה אתה לא יודע לפרגן לה בלי להקוץ אותה? אוג, מלך הבשן, היה חי 1,000 שנה. אתה יודע מי זה אוג מלך הבשן? אתה לא תאמין מי היה חי 1,000 שנה. אומרת הגמרא, למה היה מאריך ימים וחי 1,000 שנים?
אומרת הגמרא, כי היה תמיד מפרגן לכולם. אז טוב, אם הוא מפרגן לכולם, היית משאיר אותו חי נצח? לא, רק אלף. למה? כי שהוא היה מפרגן, והוא היה ממש מפרגן, ומאוד מפרגן, היה לו מינוס אחד גדול שהוא היה מפרגן, הוא גם היה עוקץ בדרך. הוא היה גם יודע על כל הפרגון והנתינה גם לתת הקיצה ולהרוס. אז גם הוא אחרי אלף שנה הולך מכאן. נתת, עשית, למה אתה הורס? למה אתה תמיד מתלונן? למה אתה תמיד מקנטר? למה אתה תמיד מוריד? אתה כבר יצאת לאיזה מקום, למה אתה מוריד את המצב? יש אנשים, סליחה שאני אומר את זה. יש נשים, אתה נותן להם הכל. מראה להם הכל. עושה למענם הכל. מוציא אותם לבית מלון וקונה להם מה. והלכת לאיזה מסעדה שהיא לא המסעדה הכי טובה באילת. או במקום שלו יצאת. מה, לפה אתה מביא אותי? למה? הרסת את כל הטיול. אוי, אתה קיצוני, כל דבר קטן הורס אותך. לא, זה לא כל דבר קטן הורס אותך, זה את הורסת. דבר גדול הופכת אותו לקטן, כי את מאוד קטנה. אז היינו במקום שהוא לא, איי, איי, איי. מה, סיפר לי בחור. יצא לפני כמה שבועות לטיול עם המשפחה והילדים. הגיעו לאיזה מסעדה בזיכון יעקב. ובזיכון יעקב המסעדה הייתה מפוצצת. אז הוא אמר, טוב, אז אנחנו נלך לאכול ב... לא יודע, באיזה פיצה או פלאפל, לא יודע מה. ואשתו עשתה לו ככה. פיצה? פלאפל? אז אמר לה, מפוצץ פה. אז נמתין. אומר לה, זה תור ארוך, אני רעב, רוצה לאכול. מה זה משנה מה אוכלים, העיקר שנהיה שבעים? לך זה לא משנה. לי זה מאוד משנה. אנחנו יצאנו, אני רוצה... להנות, אני רוצה למצות, הוא אמר לה, אני רוצה להעיף אותך. ואני לא יכול. והיה פיצוץ, והילדים בוכים. אז היה מפוצץ, לא יודע מה, לקח אותך לפיצה או לפלאפל, תגידי תודה. למה את מביאה, בגלל שאת כזו בנפש נמוכה, למה את מביאה יגון והנחה? למה את מביאה עצבות על דבר שהיה צריך להיות? ססון ושמחה. למה לבאס? יש אנשים, מוטי, אני אומר לך, נולדו לבאס. הם נולדו להרוס. כאילו, מה שלא תעשה, לא מספיק. מה שלא תיתן, לא טוב. כאילו, כל מה שלא תעשה, בסוף מחפשים, מה לא טוב עשית. יש לי בחור, לא תאמינו. מה זה בחור לארג'? אם זה היה באמת לפי מידות בחולצה, הוא היה צריך מתאים לי. פעם היה מתאים לי, בגדים ל... יש גם עכשיו, כן? הוא היה צריך 14 אקסטרה לארג'. הוא אומר לי, הרב, הייתי עם אשתי באיזה מסעדה בחוץ לארץ. הזמנתי, אמרתי למלצר ליד כולם, ליד הילדים שלי, אנחנו שמונה נפשות. הוא אומר, אמר, תקשיב מוטי, אמיתי. הוא אמר בשולחן ליד כולם, ליד מה שיש לכם בתפריט, הכי טעים שים פה. לא, אף פעם לא היינו שם. טוב, אשתו עם התפריט. אומרת, תזמין לי את זה, תזמין לי את זה, אמר, תזמין לי את זה. בקיצור, שולחן, כמו השולחן הזה לשמונה, אבל מפוצץ צריך עוד אחד כזה. מבוצץ, ארוחת בוקר. הוא אומר, שילמתי 700 יורו. הוא אומר, כולם אוכלים נהנים, בסוף הארוחה אשתו עושה פרצוף חמוץ. אמרתי לו, לא היה פוקאצ'ה. השם עדי, אני לא משנה, זה מה שהוא אמר לי. אמר לי הרב, היא אמרה לי, איפה הפוקאצ'ה שהזמנתי? הוא אומר, אני הזמנתי הכל, אבל אני אוהב את פוקאצ'ה. אומר לה, אבל אני הזמנתי פה את אימא של פוקאצ'ה, סבתא של פוקאצ'ה, את פוקה ואת קאצ'ה. את כולם הזמנתי. מה את רוצה? זה תמיד ככה. אני האחרונה. רק אותי, רק לי, רק ממני לא אכפת לך. העיקר אכלת את מה שאתה אוהב. אומר לי הרב, רציתי לאכול את הלב. אכלתי את הלב. ורציתי לאכול, אכלתי את עצמי. הצטערתי על הרגע שהבאתי אותה לכאן. אומר, 700 יורו, הקיתי אותם בדם. לא על הכסף. על החוסר פרגון, על החוסר תודה, על החוסר הערכה, על כל דבר תמיד מוצאים לרמוס, להרוס, ולא להגיד תודה. אנשים כאלה זה אנשים שקשה לך לבדות אותם, קשה לך לשמח אותם. זה אנשים שאף פעם לא יהיו שמחים. זה אנשים שלא יודעים לפרגן ולהודות לאחרים. לא, תשמע, אם יהיה ההוא... למה? ולפני המחירים לא עלו? ולפני מחירי הדירות לא זנקו? ולפני שנה וחצי הדלק לא היה בסיס של השיאים,
תפסיקו לבלבל את המוח. נכון, זה רשע עם אח שימו, וזה כלב עם אח שימו. נכון, הם רשעים. אבל לא בגללם רע בישראל ובמדינת היהודים. רע בישראל כי היהודים פה אחד לשני עושים רע. יורקים אחד על השני. לא מפרגנים אחד לשני. אז אנשים באים מספרים מסיפורים, אם הוא יהיה ראש ממשלה, אם, רבותיי, מי שלא יהיה ראש ממשלה, יהיו פה פיגועים, ויהיה פה העלאת מחירים, יהיה פה את כל הצרות שאתה שומע תמיד. השמות של הראשים והחברי כנסת רק מתחלפים. אתם יודעים בזכות מי מביאים טובה בחיים וברכה לחיים? בזכות כל אחד ואחד שיושב כאן, שהתנאי הוא שתשמח, תשמח ותשמח את החבר שלך, זה שעומד מולך. אנשים היום לא שמחים אחד בטובה של השני. אנשים פה לא רוצים שמח אחד את השני, מוטי. אנשים פה שומעים שבינם עשה אירוע רביעי בשנתיים. מה, עוד פעם, עוד אירוע? שמה, נראה לי אירוע מטפר. תגיד לי, מה זה? אז מה אתה רוצה? עשה בר מצווה, אחרי שנה בת מצווה, אחרי חצי שנה חתונה של הבת, אחרי זה חתונה של הבן, תשמח שבשנתיים יש לו ארבע אירועים. נראה לי הוא כל אירוע, למדפיל. תגיד לי, אתה לא מזה, איך אתה חושב שלך תהיה בסוף שמחה? אתה לא שמח לטובת אחרים, איך תהיה לך שמחה? כמה צריך ללמד את, כמה צריך אדם ללמד את עצמו? אומרת הגמרא, מה כתוב? הטוב שמחה ולך נאה להודות. מה כל אחד מבין כאן מהפסוק הזה? לא, הטוב שמך. אנחנו אומרים את זה למי? אנחנו אומרים את זה למי הטוב שמך? נכון הטוב שמך? מה זה הטוב שמך? יש לך שם טוב, נכון? ולך מה נאה? להודות. אומר השם, הטוב שמך. אומר, מה אני רוצה שתעשו? שתטיבו עם השם שלי. מה השם שלי? אבינו שבשמיים. אבינו מלכנו. אב הרחמים. אבא של כולנו. אומר, הטוב שמך. תעשו לי טוב לשם שלי. איך עושים טוב לשם שלי? עושים טוב לבנים שלי. שמחים בשמחה של הילדים שלי. עושים טוב, אני אבא, תעשו טוב לילדים שלי. תשמחו אותי, אתה אבא? היית רוצה שהבנים שלך יריבו אחד עם השני, אתה מת מזה, מוטי. מה אתה רוצה שיהיו בין הילדים? שלום, שמחה, אחווה, פרגון. אתה רוצה שיהיה להם טוב, נכון? אתה מאוד רוצה? איך עושים לך טוב? שהם מסתדרים. אומר הקדוש ברוך הוא, הטוב שמחה. תעשו לי טוב. אומר, ולך נאה להודות. אני אודה לך על זה בטוב. אתה רוצה ותעשה טוב להשם? תעשה טוב אחד עם השני. אתה רואה בן אדם קצת מצליח? תפרגן לו. אתה רואה אדם קצת, כי התקבל לעבודה טובה שלא התקבלת? אחי, אם התקבלת, הקדוש ברוך הוא ככה רצה. שפו, מגיע לך. וואלה, אם יש מגיע זה לך. תפרגן לו. אני אומר לכם פה כלל. תזכרו את זה, נוי. אני אומר לך את זה, את אחותי היקרה, תזכרי. תזכרי תמיד. אין מפסיד ממפרגן. יבוא אליך, לא יודע מי יגיד לך, מה את אומרת על ההוא והאי? כולם בסדר, כולם טובים. איך? הכל זהב, בהצלחה, הלוואי שיהיה להם עוד. לא תפסידי מזה. כי ברגע שאתה מפסיק לפרגן ואתה מתחיל ללכלך, אתה בעצם מתחיל ללכלך על עצמך. אתה בעצם מוריד מעצמך. מה נתך שהורדת את ההוא? כלום. אתה הורדת יותר מזה את עצמך. יש אדם אחד שרוצה להיות ראש ממשלה, והוא לא פרגן כמעט בחיים שלו לאף אחד. את כולם הוריד. כל מי שרצה לקחת את המקום שלו, הוא הוריד אותו. היום הם כולם מחכים שהוא ירד. כולם אפילו מתוך המפלגה שלו מחכים שהוא ירד. יש אנשים שגם... למה? אבל למה, מוטי? כי יש אנשים שלא יודעים לפרגן. לא מגיע שיפרגן עליי. מי שלא יודע לפרגן, תזכור. זה בן אדם שבסוף יישאר ערום מהכל. לבד. לבד בודד. ירוד מכל. אולי יהיה לו הכל, אבל הוא ישתעמם מהחיים שלו. הוא יהיה המסכן, הוא יזכר לדיראון עולם. אדם שרוצה להצליח בחיים, תמיד תאחל בהצלחה לכולם, לכל מי שעומד מולך. אף פעם אל תאחל רע למי שבתפקיד שלך, למי שמתעסק בעיסוק שלך, לזה שעומד מולך. מילא, עשה לך רע, זו שיחה אחרת, שיעור אחר. אבל למה? למה לא לפרגן? למה לא לשבח? עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. שלא עשינו כגויי, אנחנו שונים מהגויים.
אנחנו חיים באמונה, מה שמגיע לי יגיע לי, ויגיע עד אליי, ומה שלי שלי לירן. אז למה ללכלך על מישהו? למה לרדת על מישהו? למה להשפיל מישהו? מה זה מוסיף לך? יש אנשים שזה בטבע שלהם. יש אנשים שלא חיים בלי זה, אני מסכים איתך. לכן זה אנשים הכי מסכנים בעולם, והם אנשים הכי שמענישים אותם משמיים בעולם. והסוף שלהם זה סוף יותר גרוע מזפת על הגג. פשוט שופכים אותם עד שהם כבר נהיים מרוחים מהחיים. הם פשוט כבר נוזלים מהחיים עד שכבר הוא לא יכול להתרומם בחזרה. הוא הופך להיות איכסה שחור אחד גדול. תאמינו לי מהחיים. מהחיים אומרת התורה. אומר החזון איש. מי הוא יהודי שמעלתו גבוהה ביהדות? שנהנה. נהנה כשרואה שמחה וליבותם של ישראל שמחים. אתה רואה אדם עכשיו יש לו שמחה, תשמח. אתה רואה עכשיו איזה אחד נוסע על איזה אוטו פאר, תשמח. למה ישר? מאיפה הוא הביא? גנב, אוקיי, זה, למה? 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 אני שואל אותך שאלה, מוטי. למה עבריין יכול לנסוע על מייבח? למה מוכר סמים יכול לנסוע על מרסדס? למה פושע רוצח על BMW? ולמה שר בממשלה מתונף יכול לנסוע על אאודי A8? ובן תורה אם ייסע על אאודי A4, שאפילו לא שלו, שתרמו לו 5 אנשים, למה הוא ייסע על A4? למה הוא הופך להיות גנב? אתה יודע למה? כי אין לנו שמחה בשמחת התורה. אנחנו לא שמחים בשמחת העם היהודי. אנחנו לא רוצים באמת שיהיה טוב פה אחד לשני. אנחנו רוצים שהם יפלו, כדי שנוכל לרחם ולעזור להם. יא מתונף, יא לא יהודי. למה? מה כואב לך שבמקום שאיזה רב ייסע 400 קילומטר ביום בשברולט אבאו, ויתקע פעם בשבוע, או שיהיה לו חם באוטו, או לא נוח לו לעלות עליות וירידות, הברקסים יתחממו לו. מה רע לך שהנסיעה שלו ממקום למקום תהיה נוחה בביתך, עם הסגן, עם ברקסים גרמניים, אלה ידעו עושות שואה, מה זה אוטו בשבילהם? מה רע לך? מה רע לך שהוא נוסע באוטו נעים? מה כואב לך, ילדו יהודי? מה כואב לך? למה על כל הרשעים והרשות, למה עליהם זה לא מפריע לך? למה אם יישא כדורגלן על מסוק, זה נראה לך בסדר? הוא עבד קשה בשביל זה. ואותו רב, ואותו מרצה שהולך ומחזיר בתשובה, ומזכה את הרבים, ומציל נפשות, ומשנה אנשים חיים, הוא לא יותר טוב פי מיליארד מכדורגלן? אז למה הוא לא? כי אין לנו עין טובה. למה זמר יכול לבוא לקבל 80,000 שקל? ולמה להביא זמר לחוץ לארץ ולנגנים שלו עם הכרטיסי טיסה, ועם המלון, ועם התוספת, ועם השכר, לשלם 100,000 שקל? אבל אם רב רוצה להגיע לחוץ לארץ, שיקנה כרטיסים לעצמו. שיקח מלון לעצמו, ואם יהיה משהו ומישהו רוצה לתת לו, ייתן לו. הוא גם רוצה את זה? הוא גנב. אתה מבין? להכל יש ערך. לכולם יש ערך, אבל לרב אין ערך. לתורה אין ערך. ליהדות אין ערך. אתה יודע למה? איפה הבעיה? אנחנו. אצלנו. אנחנו אחר כך סובלים מזה. יש לנו יגון והנחה. יש לנו הרבה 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 עצב. אתה יודע מי הכניס את העצב לחיים שלנו? אנחנו בעצמנו עם העין הרע, המחשבה הרע, עם הפה הרע, עם זה שלא יודעים לפרגן ולעזור ולתת. מוטי, אני אספר לך משהו שלא חשבתי אף פעם שאני אספר אותו. אבל מכיוון שאני מאוד אוהב את המשפחה הזו, אני מאוד אוהב את הבת שלך, וזה לא סוד, ואני אוהב את החתן שלך, ואני אוהב אותך ואת אשתך, ואני אוהב פה את כולם. תודה, מוטי. אני אספר לך משהו שאף פעם לא סיפרתי. אף פעם אני לא חושב שהעזתי ככה, באמת, בגלל, אתה יודע מה? אני אגלה לך משהו שאתה יודע. אשתך ביקשה ממני את השיעור הזה היום. ואת השיעור, את הנושא השיעור הזה, נושא מדהים שהיא ביקשה. הרב, אני רוצה שדבר על לפרגן אחד לשני, להרים אחד לשני, לתמוך אחד בשני. מה רע להגיד לאישה מדי פעם, איזה יפה את, איזה מתאים לך, איזה יופי, איזה חכמה את, וואי, את מסוגלת להיות הכי הכי. למה לא לעלות? למה לא להרים? אני לא מבין את זה. כאילו, זה לא עולה לך כסף. אתה לא יודע, במילה אחת אתה יכול לקנות עולם שלם, ובמילה אחת אתה יכול להרוס עולם שלם. ואני אומר את זה על בשרים, מוטי. אני אומר את זה על הבשר שלי. מישהו אמר לי, פרגון לא עולה כסף. נכון, אני אומר את זה על הבשר שלי. אני אומר את זה על בשרי. אנשים שלא יודעים לפרגן ולהעריך, הזזתי אותם מהחיים שלי. לא הייתי מסוגל להישאר שם שנייה אחת, אם זה חבר, אם זה לא משנה מי. לא מסוגל פשוט.
אני לא מסוגל לעשות הכל מהכל גם איפה שאין לי, ועוד מישהו יעז להגיד לי שלא מספיק עשיתי למענו. רוצה להגיד לך משהו מהלב. משהו שלא חשבתי שאי פעם אני אספר אותו, אני אגיד אותו. אני כל החיים שלי מגיל 12 אני עובד מאוד קשה. ההורים שלי צריכים עזרה, אבא שלי עבד 4 עבודות. להחזיר משכנתא היה לא פשוט. משכורות נמוכים, הוצאות ממש היו... היה מצב לא קל. לפני כמעט 30 שנה, הייתי בן 12, רציתי לעבוד בתור מנקה חלונות בתחנת דלק אולגה. היה שם מנהל בשם חנן. הייתי יוצא ומנקה חלונות מהרגע שחזרתי מהבית ספר ועשיתי שיעורים עד הלילה. ולצערי, כן, עבדתי גם שבתות וחגים. אני יכול להגיד לך שהרבה עברו בתחנה הזאת, כמו קובי עוז, נתן לי 10 שקל, אז זה היה כמו 100 היום, ויורם ארבל, ועוד הרבה הרבה אנשים שהייתי מנקה להם את החלון, והיו רואים ילד שבסך הכל עם פאוץ' שלשל כסף לכיס, ועם הכסף הזה, הייתי בא לאמא שלי, קונה לה מתנה, כי אף פעם לא הייתה קונה לעצמה, כי לא היה, היא הייתה קונה לנו תמיד. אז הייתי קונה לה דברים, הייתי קונה לה תכשיטים, בגדים, שם כסף ומשאיר לעצמי 50. היה שטר סגול אז, ה-50. הייתי משאיר לעצמי את ה-50 וזהו. הייתי פורט הכסף בטקס טייק של אשכנזי, שם הבת שלו הייתה פורטת לי את זה, מעודף לשטרות. ככה כל החיים עבדתי ועבדתי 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 קשה. כל החיים עבדתי. ברוך השם. וברוך השם עבדתי, ומעבודה יש גם פירות. ואז ברוך השם יצאתי להמשך מה שאבא שלי עשה כל החיים, וזה קבלן. הוא היה קבלן בניין, קבלן חשמל ועוד דברים. אני הפכתי להיות קבלן של הכל מהכל, ועבדתי והצלחתי. ו7-8 פרויקטים, והיה לי כסף, וקניתי בית בגיל 24, ושיפצתי ועשיתי, וברוך השם הכל מהכל, ורכבי פאר מגיל 19, על BMW ו-M5 ומה שאתה רוצה. ויום אחד השם זיכה אותי, כפרה עליו, אבא שבשמיים, חזרתי בתשובה. חזרתי בתשובה בגיל 26 לפני 14 שנה. והיה לי כסף בצד שאפשר ללכת ללמוד תורה, כי הייתי בוכה לרב שלי הרבה, שכואב לי ש-26 שנה העלימו ממני את האמת ואת השם יתברך. העלימו. אני פעם ראשונה הלכתי לתפילה בגיל 13, פעם שנייה בגיל 26, בטורונטו, בקנדה, בן דוד שלי בכלל שחי עם גויה, אמר לי, תניח תפילין. ולצערי, הנחתי תפילין פעם שנייה בשבת. אבל בסדר, אתה יודע, הייתי רחוק. כל כך רחוק, עד כדי כך רחוק. ואחרי 5 שנות לימוד, מסיבים מאוד, ב4 כוללים שונים, אנשים חשבו שהשתגעתי והתחרפנתי. התחלתי להחזיר בתשובה. התחלתי לצאת לשיעורים. אני אספר לך, כל מי שחווה אותי 9 שנים יודע. הייתי יוצא לכל שיעור, מוטי, עם עשרות ספרים של הרב יגן ועוד רבנים, על חשבוני, כי היה לי מלא כסף והיה לי מאיפה. הייתי יוצא עם מאות דיסקים, כל שיעור הייתי מחלק שתי כאלה שרשורים של 300, זה 600 דיסקים, זה 900 שקל. הייתי בא עם ציציות, הייתי בא עם ספרים, סחורה ב-3-4 אלף שקל. וככה תוך שבועיים שלוש טיק-טק השם כזה, ברוך השם, נגע בי, והתחילו שיעורים לרוץ כמעט כל יום בארץ, וכל יום אני בא בחינם, לא גובה אגורה, שקל, ורק מחלק ב-4-5 אלף שקל כל יום. מדבר איתך על עשרות אלפים בחודש. אז אמרו לי, כל השיעורים שלך יפים, למה אין אותם באיזה יוטיוב או משהו? אמרתי, יאללה, אנחנו הבאנו מצלמות, סחורה ב-100 אלף שקל. התחלנו לעלות. בשביל לעלות שיעור צריך צלם, צריך עורך, צריך אנשי מקצוע, ואף פעם אחד, אין למדתי חוק בחיים. אל תיתן שעשו לך בחינם, שם המחר על החינם, אז לא תשלם פי 100. זה למדתי בבית. אין אחד שלא שילמתי לו. מאות שקלים ביום. עכשיו תוסיף לזה דלק, כביש 6, תוסיף לזה עכשיו בלי, תוסיף לזה ביטוחים, טסט, טיפולים. היינו ארגון קטן, אני והבת שלי, ארינה. חינם, חינם, מאות אלפים. הגעתי למצב שמאות על מאות אלפים נגמרו בכמה שנים. כי אתה מחלק. ועכשיו אתה לא רק מחלק בשיעורים, אתה גם מביא צלם עליי, אתה מביא את העורך עליי, אתה מוציא היום עריכה, מי שיודע מה זה עריכה היום, עורך שכר בכל מיני ערוצים וכל מיני ארגונים גדולים, מרוויח עשרות אלפי שקלים בחודש, 25,000, 30,000 משכורת. אצלי ברוך השם שלומי, ברוך השם הסתדרנו על מחיר טוב, אבל זה לא מעט כסף. צלם, יש לי, היום יש לי 9 אנשים שעובדים במשכורת. עכשיו רגע. מוטי, הגעתי למצב שאחרי 3.5-4 שנים,
אני לא אשכח את זה, הייתי בן 35 עם הולדת שלי. הייתי במצב כלכלי קשה. קשה כי אני החלטתי שאני רוצה להיות שונה מכולם. אני רוצה לעשות הכל בחינם, כי הייתי נגעל מרבנים שהכל אצלם זה בבות וכסף וסלסלות ו- ותביא לי ותרומות. נגעלתי, אמרתי, אני אלך בדרך הזו. שאין אצלי הוראות קבע, לא היה ולא יהיה. גם היום אני אומר את זה. לא יהיה אצלי דמי כניסה, לא היה ולא יהיה לעולם. לא היה ולא יהיה אצלי כסף. אף פעם לא היה. לא יהיה גם. אבל אז הגעתי למצב שהייתי מצב כלכלי קשה. הלכתי, לקחתי הלוואה לבית. היה לי בית, לקחתי הלוואה עליו. ואז המשכתי עם ה... לתת ולעזור. וגם זה נגמר. עד שישב איתי חן גרינברג ועוד חבר'ה מהארגון, כולם ישבנו ביחד. והייתי מצב כלכלי שלא היה לי 100 שקל לשבת. זה היה לפני 4 שנים בערך. לא היה לי 100 שקל לשבת. ואז כולם האשימו אותי שהייתי פרייר. ואז לא משנה. עברתי עם ההורים שלי תקופה, אבא שלי עזר לי כמה שיכל. ואז אמרתי לעצמי, אני, יש לי כבוד עצמי, אף פעם לא הזדקקתי לאף אחד, אף פעם לא ביקשתי, אלא ההפך, תמיד נתתי. הייתי מנותנים. כולם שבו הייתי אמרו לי, תשמע, תשמע, אין יותר חלוקה בחינם, כי אין לך מאיפה. אמרתי, אוקיי. ומהיום בוא נגבר על שיעור, כמה עולה צלם? כמה מאות שקלים? נרשום. כמה עולה אורך? מאות שקלים? נרשום. וכמה עולה הדלק? נרשום. אמרתי, סגור. ומה עם המשכורת של ארינה? מה עם המשכורת של פלוני? מה עם המשכורת של זה? מה עם גרפיקאית? מה עם פה? מה עם שם? מה עם כל זה? יש לנו גם עכשיו פתחנו משרדים. זה שלם על המשרד. זה חשמל. זה מזכירה. זה סוגר שיעור. זה חשמל מים. איפה כל זה? זה עשרות אלפים. עכשיו, כבר ראינו מצב של אל חזור. כי הארגון גדל, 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 גדל וגדל. והשיעורים נהיו כבר לא שיעור ביום, שתיים ביום. ומאות ואלפים כל יום, ברוך השם. הקנאים שלא ימותו מזה, אבל ברוך השם. וככה גדע. עכשיו, איך אתה פתאום תעצור את כל זה? אתה לא יכול לעצור דבר כזה. ונכנסתי לאיזשהו מצב של אני עוצר את זה, ועוצר עם זה. ואז ישבנו כל החבר'ה, אמרנו לי, טוב, ניקח 1,250, 1,450, וגם אם למישהו לא יהיה ויהיה חסר, שהתנאי לסגירת שיעור לא יהיה תנאי שיש כסף או אין כסף. יש, יעזרו. אין, בכל זאת, נסתדר, נשיג, נבוא. אבל להוציא כבר לא היה לי מאיפה. וככה, לירן, אתה לא מאמין? ואז ככה, מוטי, גבינו נטו הוצאות של השיעור. אתה לא מאמין, תקשיבו. הגעתי לאיזה מצב שלפני איזה כמעט שנתיים, לא עמדנו בהוצאות של לשלם לשכר וכל המסביב. אז אמרנו, נעלה את ה... נעשה תוכנית עבודה. כולם ישבנו אותו ונעשה הוראת... אמרתי, לא עושה, אני מפסיק לדרוש, לא עושה הוראת קבע. לא יוצא לשיעורים יותר. אני גמרתי עם זה. טוב, הדמי כניסה. לא אצלי. בבית ספר שלי אין כסף ותורה ביחד. לא מוכן לזה. מי שמזמין שיעור תורה, יתאספו 10 חבר'ה, כל אחד יביא קצת וישלם על השיעור, או אחד יש לו וייתן. אם על זמר אפשר לתת לשיר חופה 12,000, גם להביא שיעור תורה שלם של שעה עם כל המערך הזה, אפשר לתת כמה שקלים. אף אחד לא מת מזה. אמת? אמת. טוב, תקשיב מוטי. הגעתי למצב שאנשים הזמינו שיעור ולא שילמו. אני בינתיים שלם מזכורות. אנשים הביאו צ'קים, חזרו. הרמות, יש לי מעל... תבין, וכל פעם שאני יוצא לשיעורים, אין תנאי של כסף. יש או אין, אני אבוא. אם אני פנוי, אני בא. אבל אם אתה יכול לעזור, אז אמרו לי, רגע, אתה לא בא עם צילום ועריכה, מה ההוצאות שלך? לצורך העניין, אמרתי להם, תקשיבו. זה לא קשור. כל יום שלי, מראשון עד חמישי, כולל מוצא שבת, זה 6 ימים, שאני יכול, בזכות המזמין, להכניס כסף לארגון. אני צריך בסוף החודש להביא משכורות ל9 אנשים, פלוס כל ההוצאות, פלוס כביש 6. של 4 רכבים, פלוס דלק של כל רכב שמגיע לשיעור, פלוס, פלוס, פלוס שכר, פלוס, פלוס משכורת, פלוס מי שיעבוד 24-6 לענות למסכנים בטלפון. הוא עזב עבודה בצבא בשביל לעבוד איתי. אני לא יכול להשאיר את האדם בלי לפרנס את הבית, כדי שהוא יוכל להציל אנשים לפני התאבדות ולעבוד.
מזכירה זה סכום. גרפיקאית, כל הזמן גרפיקות, זה, הכל, זה כל דבר אתה משלם. לא יעזור, אנשים לא עובדים בחינם. כי בסופו של דבר, מה, לא, אתה יודע מה מכעיס אותי? אם זה גרפיקה לאיזה אירוע, תשלם כמה אלפי שקלים. אבל אם זה גרפיקה לשיעור תורה ויגידו לך, זה עולה לי 100-200, זה גנב. אם זה דלת לבית של 5,000 שקל, זה בסדר. אם זה מזוזה לדלת, ב-300 זה גנב. כל דבר שאתה מכניס בו תורה, זה גניבה. הבנו את זה, הבנו. רגע, אני לא רוצה להאריך בנושא הזה, כי יש לי שיעור שלהם שהכנתי על אנשים שלא מעריכים תורה, ומה הסוף שלהם. ואז הגעתי לאיזה מצב שלפני שנתיים, שלוש, הגעתי למצב כלכלי מאוד קשה. כאילו זה לא עזר מה שעשינו תוכנית עם לקחת בשיעורים, כי הרבה אנשים אמרו אין לי, ובכל זאת באתי. עכשיו תבין, כל יום שאני יוצא לשיעור, ואני לא מקבל על זה עזרה מהמזמין, אז בעצם אני נכנס לחור שהייתה לי אפשרות להכניס כסף, ולא היה לי... הבנת? כאילו, עכשיו אני בא עכשיו לאיזה שיעור שאני בא בחינם, כי אין לבנה, אני בא. אבל זה היום הזה הלך, לא יכול להכניס כסף להוצאות שיש לי בסוף החודש. אז עשינו איזה סכום, שהסכום הזה, אם נסגור כל יום שיעור, יהיה כל יום שיעור, אז בסוף החודש נוכל לסגור שיעור, כאילו נוכל לשלם את כל המשכורות. אז זה אין לו, זה חסר לו, זה נתן והקעת, זה אמר שזה, לא משנה. הגענו למצב שהגעתי לחובות, לקחתי מאבא שלי ויזות, עיקולים בחשבונות בנק, לא יכול לרשום רכב על שמי. אבא שלי בעשרות אלפים, תקשיב, אני יש לי 5 ילדים בבית, ובסופו של דבר, בן אדם לא משנה מה הוא, צריך לפרנס את הבית שלו. אתם לא תאמינו, הגעתי לאיזה מצב, שאמרתי, אמונה, התבודדתי, בכיתי להשם, אבל זה פשוט הרסתי כל חלקה טובה, גם בבית, גם, למרות שהכל לטובה, גם גיליתי, לא משנה, הכל זה, עברתי תקופה מאוד קשה לפני 3-4 שנים. אנשים אפילו לא יודעים לדמיין מה עברתי. ואז יום אחד קרה לי בום, הגעתי לשיעור תורה ברמת גן. 5.5-6 שנים דרשתי בחינם אצלהם, פעם בשבועיים, פעם בחודש, חילקתי דיסקים, ספרים, מתנות בעשרות אלפי שקלים. אז בא לי, לא משנה, פלוני, לא רוצה להגיד מי, ואמר, מה, אין דיסקים היום, אין ספרים היום? אמרתי, לא, אני כבר לא מחלק. בטח, כי עכשיו אתה כבר רוצה כסף. אמרתי, לא, אני לא רוצה כסף. אמרתי, נו, אז למה אתה לא מחלק בחינם? אמרתי, אני גם לא מחלק בכסף. אז למה לא הבאת? אמרתי, כי אין לי. הבנתי. אתה יודע איך נפגעתי? אמרתי, טוב. הלכתי הביתה, התקשר לחן גרינברג ואומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך שהציבור כפוי טובה, ואני מאוד כועס עליך, שהיית טוב מדי. אמרתי לו, חן, מה קרה? אומר, יש מישהו שמזמין אותך לשיעורים קבוע כל חודש, חודשיים, מביא אותך השכרות, שבעה, שיעור בית כנסת. נכון, הוא פוצץ קל ומביא, וברוך השם. אמרתי לו, מה קרה? אומר, הוא התקשר להזמין אותך אחרי חודשיים שהוא לא הזמין, ואמרתי לו שהיום זה עולה כסף. עולה כסף? אתם נהייתם כמו כולם? אז הוא אומר, אכן אומר לו, אני שעה ישבתי להסביר לו על מה ולמה. הוא אומר, מבחינתי הרב מחוק. ואני אומר, איזה כפוי טובה. 5.5-6 שנים, 4.5 מהם, הבאתי צלם ועורך, ו3 רכבים עם דלק, ו3 רכבים שעלו על כביש 6, ומזכירה, וסחירות, וספרים, וטליתות, ואף פעם לא שילמת אגורה. ופעם אחת ביקשו ממך להשתתף בהוצאות הערב, ואתה קורא לי גנב ומחקת אותי. אני אמרתי לעצמי, אני סיימתי עם כל זה. כנראה שאנשים אוהבים רע ולא טוב. אני שכל החיים נלחמתי בכל הרבנים שלוקחים כסף, בכל הבבות האלה שלא רואים כלום והם טמאים, בכל אלה שמוכרים לך סיפורים ושם סלסלה שתשים כסף, בכל אלה שאונסים בשיעורים בסוף השיעור, תתרמו לארגון, תחתמו, אם לא, יהיה לכם רע, ומוכרים ערק ב-1,800 שקל, ויין ב-2,800 שקל. אני, רונן, נלחמתי בהם כל ימי חיי 9 שנים מול המצלמות. אני שבסך הכל רוצה לחסות את הוצאות הארגון כל חודש, כדי שהארגון המופלא והנפלא הזה, שאני לא יודע אם יש למישהו יצר רע כל כך גדול כמו לארגון הזה, כי כנראה הוא עושה פעולות יפות וטובות בעולם. אני, מוטי, הגעתי, אז תקשיב, אני הגעתי למצב, אתה יודע, התקשרתי לאנשים להסביר להם על מה הם משלמים. אמרתי לו, אתה יודע מה כואב לי? אתה הולך למסעדה, שם 2,000, שם 1,500. אתה לא שואל למה הזירו עלה 12 במקום 3. אתה לא שואל למה סטייק 300 גרם עלה 180, שקילו וחצי עולה 180.
שם לא שאלת ושילמת עם חיוך. ופה שזה תורה שאני לא לוקח אגורה מהשיעורים שלי הביתה. אגורה. ודם המלא הייתי לוקח אגורה. סתם הייתי לוקח 100, 200, 300 שקל נשאר עודף. נניח. בסדר? נניח שנשאר מכל שיעור ששילמת 500 שקל. תפרגן. נניח ונשאר לי 500. הלוואי שהיה נשאר. תפרגן. אני בן תורה. אני שומר תורה. האוטו שלי נוסע רק למקומות של תורה. לא לברים, לא דיסקוטקים. אם מישהו צריך את האוטו הזה לחתונה, אני נותן לו. הילדים שלי מברכים על האוכל. מה אתה צריך לשמוע? שאני מסכן ואומלל כדי לעזור לי? לא, אני לא מסכן ולא אומלל. אז למה אתה לא מפרגן? למה כואב לך שזה הולך לתורה? הרי אם זה הולך היה הולך לזמר חילוני, 10,000 זה היה בסדר. והוא שר 20 דקות אותם שירים 20 שנה, וזה בסדר. והוא עם הכסף הזה עושה זנות, סמים ואלכוהול, וזה בסדר. ואני שעם כמה מאות שקלים, שאתה יכולת לעזור לי ואני עושה עם זה תורה בבית ומפרנס את הבית, אני גנב ולא בסדר. זה אין ערך לתורה, אין לסמוך בשמחה אחת של השני. אבל למה הוא לוקח כסף לשיעור תורה? אתה יודע מה? מי לוקח כסף לשיעור תורה? אין מקום שהזמינו אותי, ואברהם היום, רבי אברהם סוגר שיעורים 3.5 שנים. בחיים לא היה תנאי של כסף. רק אמרנו שאנחנו נמצא מישהו שאולי יחסה את הערב הזה. כי כל ערב שאני יוצא או לא יוצא, או יוצא ולא מביא את הסכום הזה, אני לא יכול לעשות סוף חודש למשכורת. ואני בחיים שלי לא קרה לי מצב שאני לא ישלם ולא יוסיף טיפים לחבר'ה שלי שעבדו קשה ועובדים קשה. בן אדם יוצא מהבית, שעה נסיעה. דלק, וכבישים, ובלי, תקשיב, ועוזב ילדים, ועוזב אישה, כל יום משעה 6, עד שעה 1 בלילה, 7 שעות. בשעות לא שעות, לא אישה, לא ילדים. מה, הילדים שלו כפרת? לא, אבל זה תורה. נו, ומה, התורה לא צריכה להתפרנס? ומה, בן תורה לא מגיע לו פרנסה? למה? בגלל שהוא בן תורה ויש לו כיפה, אז הוא צריך להיות עני, מרוד, עם סוברו, ג'סטי, או עם פרזה, בלי טמבונים? אתה יודע מי חושב ככה? מי שלא אוהב תורה, מוטי. מי ששונא ששמח למישהו. אבל זה כמו שאמרתי, זה כפויי טובה. זה כפויי טובה. הוא יביא די-ג'יי לברית של הבן שלו, הוא ישים 3,000 שקל. אבל אם המועל יבוא והוא צריך לתת לו 1,000 שקל, המועל גנב. אבל די-ג'יי שעומד עם מחשב ושם את אותם שירים, כבר יש לו פלומבה מוכנה, 3,000 לדי-ג'יי זה מבורך. מגיע לדי-ג'יי. הוא היה שם שעתיים, שלוש. ולמואל שבא אליך הביתה בודק את הילד, ומטפל בילד, ועושה ברית לילד, ומוסר נפש, ויש לו גם את הציוד שלו, ונוסע הביתה, ועוד פעם בקשר, והוא גם פרנס את הבית, הוא לא מגיע לו? למה הוא מבקש? אתה יודע למה? קודם כל, מואל אסור לבקש. אף אחד לא צריך. אבל אתה יודע למה אנשים מבקשים? כי אנשים לא רוצים לתת לבני תורה. הם חושבים שבני תורה, הם חייבים לעשות לכולם בחינם. לא, זה לא נכון. מחילה, זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. שוחט, העבודה שלו זה להיות שוחט. תן לו על השחיטה שלו. למה בן אדם אחר שעובד באטליז ורק חותך את הבשר מגיע לו 400? אבל השוחט שהכל תלוי בשוחט לא מגיע לו 400? לא, לא מגיע לו, גנב. למה אתה גנב? אתה לא מעריך. כשאתה הולך למוסך, אתה משלם למוסכניק. שמתקן לך חלק באוטו ב-1,800 שקל, אתה גם מברך אותו. אבל כשאתה מביא רב שמתקן נפשות ונשמות ודרך רעה של אנשים, אז אם הוא ביקש 1,800 שקל, אתה מקלל אותו, מבזה אותו, אומר שהוא גנב, אתה לא מתבייש? המוסכניק הכי גדול זה בן תורה שמזכה את הרבים. אין לנו ערך לתורה, אין לנו ערך ליהדות, אין לנו אהבה תורה. לכן הכלב ימח שמו ליברמן, אין לו בעיה שמנסור עבאס ייקח 53 מיליארד לערבים, לאחים המוסלמים. אבל 70 או 700 מיליון שקל לאברכים בני תורה, זה פרזיטים גנבים, כמו שאמר הקוסם, שהוא לא קוסם בכלל המנוול הזה. למרות שכבר שנים צעקתי ואני צועק שיש אנשים שהם אנשים עם פה גדול, הם אנשים קטנים מאוד, ועוד נקראים קוסם, מנוול. אבל זה התקשורת הישראלית, יורדים על טובים ומעללים את הסוטים, עם איזה נשנשן אחד יהיה חשוד בהטרדה מינית של שבעה, הוא יוצא נקי. אבל אם רב אחד קצת מפריע להם,
שהוא מזכה את הרבים, הם כבר מפילים עליו שקרים והבלים. כי התקשורת והמדיה כולה תרופה שנאה ליהדות. ולצערי יש גם היום רבנים שעושים רע לרבנים, בזה שהם טוענים צועקים, צורחים, שאוי למי שלוקח, אוי למי שלוקח. אז איך אפשר לבוא? איך אפשר היום, היום אני מדבר על עצמי, שאנחנו ארגון כזה גדול, עם 10, כולל אותי, תוציא אותי, אנחנו 9 אנשים, שכל אחד יש לו ילדים ומשפחה. איך יכול? אני לא רוצה לקחת הוראות קבע. אני לא רוצה דמי כניסה, אני לא רוצה שיבואו אליי אנשים לקהל, ואני אציע להם משהו בתמורה לכסף. אין, לא רוצה. רוצה להישאר נקי. אבל עם כל מה שרוצה להישאר נקי, בסופו של דבר יש לי הוצאות. דלק 7,000 שקל בחודש. ביטוחים, טסטים, כולם, יש פה כביש 6. עכשיו קיבלתי כביש 6, 864 ועוד 750 של כמה רכבים. כל חודש עולים על דרכים להגיע ממקום למקום, מלשמח אנשים לא צמח, מלזכות הרבים לא זכות הרבים. למה אין שלך צרה? על מה? ואם אתה כל כך אוהב אותי, נניח, אתה יודע מה? שנניח שמזה נניח, הלוואי, אני אומר, הלוואי, הנה, רבי אברהם מטפל בארגון, הוא יודע מה נשאר מה לא. הרואה חשבון שלי הוא כזה יקי שיודע מה נשאר מה לא, רבי ברק. נניח והיה, הלוואי, נשאר לי 200 שקל מזה. הרי אם הייתי בא מבקש לך 200 שקל שאני צריך ואין לי לשבת, היית נותן לי. אז מה אכפת לך שאתה נותן לי בלי שאני אבקש? אני חיתן את הבא שלי לפני חודשיים. אתה יודע מה זה לחתן בת שאתה אין לך שקל אחד לחתן אותה ואתה ניסים ונפלאות? שאתה בגיל 40 צריך לפנות לאנשים שיעזרו לך? שאתה לפני שנה, שנתיים עזרת לכולם? אתה יודע איזה דבר זה? אתה לא רוצה לעמוד במצב הזה, תאמין לי מוטי. ואני אומר לך את זה, אנשים רעים מוטי. מוטי, אנשים רעים, כפויי טובה, לא כולם, אבל בציבור יש כפויי טובה. ואני אגיד לך את האמת. מה? ברוך השם, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותי. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותי. יש לי אנשים טובים שעוזרים לי, ומחזיקים בי ותומכים בי. ברוך השם. בשנה האחרונה הארגון היה מחזיק את עצמו בזכות מזמיני השיעורים, ובזכות שהיינו מוכרים ספרים, מהרווח הזה היינו מחזיקים את הארגון. היום, מרוב של אנשים קשה בחיים, לקחנו את הספר הזה של האמא והבן, ואנחנו לא מוכרים אותו. אנחנו מחלקים אותו לכל מי שיקח, שישים 50 עליו. במקום למכור את הספר ב-59, אל תיתן 59. קח את הספר, תן לי 50, שה-50 האלה יהיו לעזור לאנשים נזקקים שפונים אלינו כל יום, כל שעתיים. אנשים ששילמנו להם בית ספר, אתמול בית ספר לילדים, לפני שהמנהל מעיף אותם מהבית ספר. שכר לימוד. אני כבר לא מוכר את הספר ומרוויח רווח עליו. למרות שמותר לי. לביבי, העשיר, מותר למכור ספר ולהרוויח. ולרונן, שבאמת כל שקל הולך לבית, לילדים בקדושה, אסור. גם את זה אמרתי, לא רוצה. כי כשאני שומע מישהו שאין לו, אני מת מזה. קשה לי עם זה. בנפש לי קשה לשמוע שאין לבן אדם. ושאתה שומע אחרי הכל שמישהו בא ואומר לך, על מה אתה לוקח, מה אתה... אני לא לוקח. אני פשוט לא רוצה שאלה שיוצאים לעבוד כמו שלומי, אילן, יעקב, כל מי שעובד איתי, כל מי שעובד סביבי, ואם זה הבת שלי, אם זה כל דבר ודבר, אני לא רוצה שאלה אנשים בסוף יעבדו בחינם או יאלצו לעזוב אותי. כי אין להם עבודה אחרת חוץ מלהיות איתי, הם עובדים איתי, זה העבודה שלהם. אז למה? כי זה תורה, אז צריך להיות עניות? צריך להיות בחינם? לא, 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 לא. בא אליך, טכנאי הביתה, רק לבדוק לך מה שלוקח 500 שקל. למה הוא בסדר? ומי שבא לך הביתה ועשה, בא להשכרה, 10 דקות, רבע שעה, דיבר, למה לא תזרוק לו? אני זרוק לו אם בא לי, הוא לא צריך לבקש. אבל אתה לא מבין, אם הוא לא יבקש, אתם לא תיתנו. אתם לא נותנים. ואם אתם נותנים 200, אתם מספרים לכולם שהבאתם 200. אתה מבין, הפכו אנשים לזה שהם חייבים כי יש להם כובע וזקן. זה לא נכון. אתה יודע למה זה לא נכון? כי אין לנו ערך לתורה. אנחנו לא אוהבים פרגן אחד לשני. אנחנו לא אוהבים לעלות אחד לשני. אני לא זוכר שפעם, אולי 1, 2, 3, התקשר שאל אותי, אתה צריך משהו? אתה צריך עזרה? בסדר, על יד אחת אני אספור לך כמה שאלו אותי את זה. אתה יודע מה עברתי בבית, אתה יודע מה עברתי? אף אחד לא מתאר לעצמו מה אני עברתי בחיים. ועברתי, ועדיין מדי פעם עובר. מישהו פעם שאל, התקשר, נו, היית היום בשלושה מקומות, היית אתמול בשניים, אתה היום נוסע. הרי בסופו של דבר, אבא שלי זה לא יצחק תשובה. אין לי תחנת דלק בבית. אני מתדלק כל יום את הרכב ב-370 שקל. אני משלם ביטוח כל חודש. טסט.
רכב. קשרת פעם לשאול אותי? לא, תראה, מה, לא צריך ככה, צריך לתת כל אחד נותן מעצמו. למה? אף אחד לא נותן מעצמו. אני גם לא מבקש. אז יש דבר אחד שביקשתי, זה תהיה שותף בארגון בזה שהזמנת שיעור, תהיה שותף להוצאות של הארגון. ואם אין לך, אני תמיד אומר להם להגיד, אין לכם, נרשום אתכם, נבוא, זה לא תנאי. אבל אני צריך לצאת לעבוד באותו יום להביא כדי להחזיק את הארגון הזה. ספר לך משהו, מוטי. לפני שנתיים עברתי מצב, ואני חושב זה היה השיא של השיא שהם. התקשרתי לכל החבר, אמרתי, מחילה, אני התבטלו את השיעורים. אני לא יוצא לדרוש יותר. זהו, סיימתי עם זה. אם אני מגיע למצב שאני שומע את מה שאני שומע בבית, ועובר מה שאני עובר בבית, אני לא יכול יותר. לא מסוגל, מחילה. לא יכול. אי אפשר יותר, אני לא מסוגל לעבור את זה יותר. אני כבר צריך לפנות לאנשים לעזרה, אני מתבייש. כל החיים פנו אליי ועזרתי, אני צריך לפנות. לא מסוגל יותר. ביטלתי באותו יום שיעור, החלטתי שאני נוסע הביתה. באותו יום תאונת דרכים קטלנית. קטלנית. הרכב שלי, כל האוטו, הברזל עמד פה, האוטו הלך אחורה. קטלנית. הקדוש ברוך הוא אמר לי, אתה לא מבטל, יהיה בסדר. אתה מבין? אז אנשים לפעמים באים, למה הוא לוקח? אני לא אשב באיזה מקום ואוסף כסף על ברכות. אני נגדם, אני שונא אותם. אני לא מאלה שבאים אומרים לך, היא בשבילך, לא בשבילך, שים פה תרומה. אני לא מאלה שעומדים ורחים ויש להם 500 שקל כל חצי דקה. אני מאלה שכל היום מבזבז כדי להגיע לשיעור תורה. נוסע, משלם משכורות. אז אתה בסך הכל משתתף. למה? כי זה תורה, כואב לך להוציא. למה זה שזה חפלה? לעשתה לאש לחברה שלך? לצאת לאיזה טיול? אתה בכיף מוציא, אבל שזה תורה קשה לך להוציא, כי אין לך ערך לתורה. כי אתה מוכן לראות את הווריאן על מרצדס. אבל אם הרב ייסע על רכב של 165 אלף שקל, שתרמו לו 5 אנשים, וואלה הוא גנב, הוא לא גנב. למה כואב לאנשים שבן תורה נוסע לא תונאים? למה? למה הווריאן צריך לנסע לא תונאים? למה חבר כנסת מזופה צריך לנסע לא תונאים? למה לא בן תורה? אדם סופר סתם, העבודה שלו זה לכתוב מזוזות בספר תורה. למה שלא יהיה לו בית נאה? למה שלא יהיה לו בית שמח ועשיר? למה? למה שלאחד שמגדל גרס בבית, יהיה לו הכל מהכל ומגיע לו כי הוא עובד קשה? אבל לזה לא. אז יש אנשים שהעבודה שלהם זה מחשבים. הוא כל היום מול המחשב, הייטקיסט. הוא ירוויח 30. אבל יש אחד שכל היום יושב מול הספר. והעבודה שלו זה לא טכנולוגיה, העבודה שלו זה ללמד אותך הלכה. שמחר אם נפטר אצלך מישהו, אתה יודע איך לשבת, כמה לשבת, מה הלכות, מה הגדרים, הוא מלמד אותך. למה מורה בבית ספר יכול להרוויח 9,000 ורב לא יכול להרוויח 2,000? למה? כי יש ערך לכולם, רק לא לתורה. לא שמחים בשמחת התורה. העיקר כולם יצאו לשמח בשמחת התורה. כולם יצאו להרגוח בשמחת התורה. כולם יצאו להחזיק ספר תורה, וכולם, אני רוצה להגיד לך משהו, הרבה שונאים את התורה שהם החזיקו. יצאו לשמוח בה, והם עצובים בשבילה. כי אם יש משהו יותר חשוב מהשמחת תורה, זה לשמח בני תורה. זו אמת, מוטי, אתה מדבר איתי פה על כפיות טובה דיברנו, ודיברנו על ערים אחד לשני. היום בבית, האויבים הכי גדולים זה מתוך הבית שלך לפעמים. שכל מה שלא תעשה זה לא בסדר, זה לא מספיק. שיכולים לרדת עליך, לקרוא לך בשמות שאתה נפגע ואתה לא מתרפא מהם. לרדת על בן אדם שהוא קצת שמן בבית ונהיה לו קרס, להגיד לו ידעו בי השמן. אתה לא יודע כמה בן אדם יכול להיפגע מזה. להיפגע מזה עד כלות נשמתו שבא לו למות מזה. הולך עושה ניתוחים, קיצורי קיבה מזה. גבר שאומר לאשתו, איזה אף יש לך, כמו קרנף. כמה שלא תיתן לה, גמרת אותה, אתה הרסת אותה. אתה נותן לה כסף לאיזה אירוע. תן לה שתשמח, תדאג לה שתהנה. תגיד לה תישארי. תחזרי כבר, יא בהמה, למה אתה הורס לה את היציאה שלה? אנחנו תמיד מחפשים להרוס. זה אומר הנביא ישעיהו. אתה רוצה שיהיה על הראש שלך שמחה, ברכה, ששון ושמחה? תתחיל לפרגן. תתחיל לראות בעין טובה. מוטי, יש לי... אני רציתי שזה יהיה ביוטיוב שלנו. טוב מאוד, אמירו. אחרי עבודה קשה מאוד אחרי השיעור הזה. מוטי, יש לי אח שיש לו עוד אח. הוא אח שני וזה אח שלישי. הם 5 אחים. הוא השני והוא השלישי. אומר הרב,
כל החיים. אם מישהו דיבר לאח שלי לא במקום, פירקתי אותו. לא שאני גאה בזה, הייתי חילוני. הוא אומר, רק הציקו לאחי, מי שהציק לו, שכח את הכיוון לכיוון אחי. הוא אומר, כל החיים הגנתי על אחי. מה זה? רק אחי צייץ שהוא צריך משהו, נתתי לו. הוא אומר, תשאל את כולם, יודעים. האח הזה, עשיתי לו מעניין הכל, פרגנתי לו בהכל, תמכתי בו, הייתי שם בשבילו. שחררתי, מה לא עשיתי בשבילו? הוא אומר, גדל אותו אח. ואני עובד לצורך העניין נגר. ואחי התחיל לעבוד איתי. אני קניתי לו כלים, קניתי לו מכשירים, לימדתי אותו טכניקות. הוא אומר, דמה כואב לי, לא שאחי נהיה גדול ונגר גדול. לא שהוא נגר גדול, אבל הוא נהיה נגר עצמאי. אתה יודע מה כואב לי? שאח שלי הנגר במקצוע שלי, הוא כבר לא הייתי. ואתה יודע מה, עזוב, שלא בהצלחה, אתה יודע מה כואב לי? שאת כל הלקוחות שלי הוא לוקח לי בזה שהוא מלכלך אותי. שהוא מלכלך? מלכלך על אח שלו, הנה, לבריאות. אומר הרב, זה כלומניק בריבוע. הרמתי לו, פרגנתי לו, עשיתי למנו, שחררתי אותו, עשיתי למנו, הטבתי לו, לימדתי אותו, קניתי לו, עשיתי לו, וזה הולך ומלכלך אותי. אמרתי לו, כפרה עליך, דבר איתי עוד כמה שנים, תגיד לי אם הוא עדיין עומד על רגליים או על כיסא גלגלים. אני מכיר את הקדוש ברוך הוא. המשיב ראה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אפילו לכלכו על אח שלך, אסור לך לעולם לתמוך באדם הזה. כי הוא לכלך על אח שלך. יא לא אח, יא איכסה שכמוך, יא מנובל, מתונף, כפוי טובה, נפוח, יא פיתה, אתה כמה ימים ואתה תתייבש, ואתה תתבייש, כי כולך גאווה סרוכה. איזה כואב זה. במקום אחים לפרגן אחד לשני, להגן אחד על השני, לתמוך אחד בשני, להישאר, הרי דם זה לא מים. סופו של דבר אתם מאותו, אתה לא מתבייש. לכן, כמה צריך להעריך את זה? אמן. לזה אני אומר, יש לך איזה רב טוב, יש לך איזה בן תורה, תמיד, אתה יודע, תמוך בו, אל תהיה עם עין צרה, תעזור לו, תשאל אותו אם הוא צריך עזרה. תהיה שם בשבילו, במיוחד בתקופה הקשה הזו. אתה רואה לפעמים, לירן, אנשים בני תורה לא גומרים את השבוע, לא את החודש. תעזור, תתמוך. אתה רואה רב שנלחם למען העם הזה, אתה באמת נלחם. ההפך, תפרגן לו, ההפך, תן לו. יש כבר מישהו שעושה למען, למה להוריד אותו? ואני אומר, מה זה נותן למישהו שהוא מוריד מישהו שעושה טוב למישהו אחר? מה זה נותן טוב? כי אנשים רעים מאוד, הם רוצים לראות את הרע של אחרים. כנראה הם יותר מדי... זה קינה. אנשים מהקינה המציאו דברים על אנשים שההפך הוא היה נכון מהקינה. מה זה מקבלים? ועוד בדור שלנו יש כל כך הרבה מכות. אני תמיד רואה. לפרגן אחד לשני. לעזור אחד לשני. לראות בטוב אחד של השני. תאמינו לי, לא יוצא מזה רע. לא יוצא מזה רע. תאמינו לי. לא יוצא רע מלעשות טוב. לא יוצא. בסוף השם ישלם טוב. גם אם הכפוי טובה יחזירה, השם לא מחזירה על טוב. לזה אני אומר תמיד, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא שכח אותי. אף פעם לא ישכח אותי. אף פעם לא ישכח אותנו שנעשה טוב אחד לשני. היה לי איתכם פה מדהים. אני אוהב את המשפחה הזו. אני אוהב אתכם. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שנקבל על עצמנו קבלה אחת אחרי השיעור הזה. לראות בטוב אחד על השני, לדבר טוב אחד על השני, לעשות טוב אחד למען השני. גם אותך שבעזרת השם תמיד נשמח, וניפגש בשיעורי תורה, ושנכבד אחד את השני, ונפרגן אחד לשני, ונגדיל ונרומם ונעלה אחד את השני,
ושבעזרת השם תמיד נשמח בטובה אחד של השני. אמן. ובזכות זה לנו ששון ושמחה. אמן. ויהיה ברכה על ראשנו. אמן. עד בלידי, אמן ואמן. קהל קדוש והצופים בבית, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין ב-052-977-1033. ובעזרת השם, מי שרוצה את הספר, בעזרת השם, 050-90-80-989. קהל קדוש, פתח תקווה, לירן, נוי, מוטי והאישה האהובה עליך, שאתה מכבד ומעריך, מוקיר ומפרגן, ואם לא יבואי לך, אני מאחל לכם את הכי טוב שבעולם. אני אוהב אתכם אהבת נפש. היה לי איתכם פה, אנשים לא יודעים, אבל אני פה כבר 2:10, אולי שעה ורבע שיעור, מצולם על 2:10, והיה לי פה 2 מדהימים. אפילו עם חן שוק היה כיף לי. שתבח שם עולד. קהל קדוש, היה לי כיף איתכם. תודה שהייתם ונשארתם, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא צדקו ישראל. ולפיכך רבנן תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.